תודה, תודה רבה ינון. השידור שלנו, אחינו שלנו, כאן בתל אביב, ליד הבימה, כיכר הבימה, היכל התרבות, תל אביב. המסעדות כאן מלאות מסביב, צריך לומר, בקושי יש חנייה, אבל מצאנו והגענו. אנחנו כאן הערב עם עורך דין יורם שפטל, עורך דין ארי שמאי, ואני עוד לא למדתי משפטים, כולנו כאן, אבל הרבה מילים יש לי תמיד, זה בסדר. ובכל זאת אתה מרבה לדבר על ענייני בדיוק, משפט. בדיוק. שזה בסדר לא, גמור. כי מסביבי ומערכת המשפט משולטת בישראל. דרך אגב, בדמוקרטיות כמעט בכולן, לא משפטנים, הם קובעים מי השם ולא השם, כשהם יושבים כן, בחבר טוב, משבעים. טוב, אז אנחנו רק עם פתיח קצר, ואנחנו מיד, מיד, מתחילים. האולפן הפתוח, חברים, יצאנו לדרך כאן כיכר הבימה בתל אביב. יותר מדי תל אביב בזמן האחרון, משהו שם... אני חייב להגיד לך, מקודם אמרת שאתה, יורם אמר שאתה מדבר על משפטים, אתה גם עושה בתחום המשפטים, עזוב, בשנה האחרונה הרבה, ואתה אמרת שאנחנו בתל אביב, עזוב, היכל התרבות וזה ומסעדות, פה ממש מאחורינו יש קפה, שיש לו דווקא שם יפה, נחמה וחצי, על משקל חצי נחמה, אתה יודע, נחמה וחצי, ושם זה המעוז. איך אומרים את זה ביידיש? המעוז, המעוז, נחומה. המעוז, חצי, חצי, המעוז, המעוז, המעוז של השמאלנים והדוקטור למגדר, וזה אני מציע פעם לעשות שידור ישיר משם. כן, נעשה פעם. נשקול, נשקול זאת. נשקול, נשקול זאת. נשקול בחיוב. אתם יודעים שהתגובות הראשונות, הבחירות שהיו והכל... סליחה, יושבים שם בעיקר כל מיני אשכנזים כאלה עם משקפיים, סליחה, זה סאטירה, אני כבר אומר, שיושבים עם הלפטופ שעה וחצי, שותים אספרסו ובקושי משאירים טיפ למלצרית ומדברים על סוציאליזם ואחוות עמים. כן. אהבתי דווקא. אבל אתה יודע מה, לא עשיתי מחקר. לא סוריש, אתה אומר, תגיד כל הזמן. זה סתם נראה לי. אני מוכרח לומר, אפילו שזה לא סיפור מהיום והוא נמשך כבר כמעט שבוע, אבל לא מפסיק להוציא אותי מהכלים, איך השמאל התקשורתי, הפוליטי, ממשיך לדחוף את השקר הבזוי והנהלך, המוכחש באופן גורף על ידי כל הנוגעים בדבר, שנתניהו הסכים שארצות הברית, בתמורה להסדרת היחסים עם האמירויות, תמכור להם מטוסי F-35 החמקן. שקר מאלף עד תף, ולא מרפים, ממשיכים. כולם מדברים על זה עכשיו. גם בארצות הברית מדברים על זה. אבל נתניהו לא הסכים, זו הנקודה. אני אומר, שקר מוחלט, לא רק זה, אלא גם מקורות אמריקאים אומרים שלא היה ולא נברא. אין בכלל הסכם, אין סחר, לא מוכרים להם F-35? האמריקאים אומרים שמבחינתם הסדר היחסים בין האמירויות לישראל, מבחינתם, זה מאפשר לשקול את המחירה, אבל בין זה לבין אישור של נתניהו אין ולא כלום. והם אמרו במפורש, הכחישו את העניין הזה של ההסכמה, וציינו במפורש שהוא ממשיך להתנגד למחירת F-35 למדינה כלשהי במזרח התיכון. לא, זה נהדר. אז זה אומר שאם האמריקאים ימכרו, זאת אומרת שהאמריקאים מעדיפים את איחוד האמירויות על פנינו? אתה מבין, יורם? לא, תשמע. דרך אגב, יכול להיות שטוב שיהיה להם נגד איראן, אני לא יודע. רגע, זה עניין אחר, אבל אנחנו כרגע עוסקים בשקר של השמאל שנועד כאילו לפגוע בהישג הזה. יש מחיר כבד להישג. הסכמנו לתת F-35 לאמירויות. לא היה ולא נברא רמייה בוטה מבית היוצר של ילקוט הכזבים של השמאל. אנחנו נחגוג, יורם, כשנוכל לטוס לתאילנד, 6 שעות במקום 9 שעות, נכון? משהו כזה? סליחה, במקום 11. במקום 11 שעות. במקום 11. 7, נכון? כן, כן. אני לא מדבר על אלה שעושים קונקשנים. כן. 11 שעות. לא, אני קפוץ לאבו דאבי. לא דקה יותר, לא דקה פחות. לא, קפיצה לאבו דאבי, כמה ימים שם, ואז עוד קוד, אתה שובר את הטיסה. טוב, זה מעניין, לא מתי אנחנו נדבר על עוד כל מיני דברים. אבל שואלים אותי כאן. בשביל זה אני מוכן למכור להם גם פצצות אטום. כן, ליאור שואל אותנו לגבי, הזכרת את מטוסים וכל זה, ליאור שואל אותנו, האם גם הנושא של אומן, ראש הממשלה נתניהו אמר בשעות האחרונות, אני לא אמרתי לאוקראינים לא להכניס ישראלים לשם, או לצמצם וכל הדברים האלה, האוקראינים עומדים על שלהם, נתניהו אמר. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה. כן. אנחנו יודעים שגם זו אמר. שזה בא מהפרויקטור של הקורונה. לא, לא, בוא. הפרויקטור של הקורונה זה נתניהו. לא. ממש לא. הוא הולך על דעת עצמו? לא. הוא יכול ללכת על דעת עצמו. נכון שנתניהו, מכוח זה שהוא ראש הממשלה, מכוח זה שהוא יושב ראש קבינט הקורונה, יכול לבטל את דעתו.
אבל יוזמות... סלח ליורם, אם הוא הלך על דעתו. כן. למדינה, לדבר עם מדינה, בלי אישור מראש הממשלה, הוא היה צריך לקבל ביתה, אתה יודע איפה ולעוף הביתה. בוא אני אעשה לך קצת סדר בדברים. תראה, אני דבר ראשון, אחד מזה, מאלה שאומרים שהקורונה היא לא קטלנית במזרח התיכון, ולא משנה כמה נדבקים יהיו, הכל יהיה אותו דבר. אבל, אני חייב להגיד לך משהו. קודם כל על האוקראינים. אני אומר לך, קח את החזית שלי, האוקראינים סתם עושים כאילו הם לא רוצים להכניס, בסוף הם יכניסו את כולם, כי הכסף היהודי מצוין לאוקראינים. ואם יהיה הדבקות, זה יהיה הדבקות ביניהם. עכשיו בוא אני אגיד לך משהו. תראה, קודם כל לכאורה. הכסף היהודי בעניין הזה הוא טוב לעיר אומן. ואני היום קראתי אמירה מפורשת של ראש העיר אומן, שאומר שהוא לא יאפשר בשום פנים ואופן כניסה של חסידים, והוא יטיל סגר על העיר. אוקיי, אז אני, אתה יודע מה? ואני מקווה שהוא יעשה את זה. אז אני לא יודע אם הוא יעשה את זה או לא יעשה את זה, אני אומר שיכול להיות שהוא לא יעשה את זה. דבר שני, אני אגיד לך עוד משהו. גם אם הייתי מפחד מהקורונה, אז הייתי אומר משהו כזה, מה רוצים מהחסידים האלה? הרי בזמנו אמרו שאסור להתפלל בבתי ההבדל, בין בתי כנסת, עדיין עשו, במכוני ספורט ודברים כאלה, שבית כנסת זה כל יום, כל יום, כל יום וכל יום. אוקיי, אז בואו אני אגיד לך משהו, מה יגידו עכשיו הברסלבים? הם יגידו, בבלפור מפגינים כבר חודשיים ברציפות, אז לנו אסור שלושה ימים? לא, לא, תראה, זה דמגוגיה. זה לא דמגוגיה, האם זכות ההפגנה, אני שואל, האם זכות ההפגנה, תמיד אומרים זכות קדושה, נכון? אתם השתמשתם במונח קדוש. אז זה לא קדוש, אני אומר את ההלך המחשבה שלהם, יורם. ובהלך המחשבה הזה, הם צודקים 1000%. תראה, ככה הגענו להתפרצות הגל השני. כל הקלה, לא היה גם גל ראשון, יורם. כל הקלה שהממשלה עשתה, מיד קפצו 30 אחרים ואמרו, למה הם ולא אנחנו? למה הוא ולא אני? למה היא ולא אותה? ואני יכול להבין אותם. עכשיו, תראה. הרי מדובר באנשים מאמינים. כן. ולא אחר מאשר התורה מצווה עלינו. ישמרו לנפשותיכם. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. כן, ממה? עכשיו, אבל מהקורונה שמורונה? שמה, אם אכן יהיו שמה אלפים, שלא לומר עשרות אלפי אנשים, זה מדגרת קורונה, אחר כך הם באים לארץ, הם מתפזרים בעיקר בריכוזים דתיים, חרדים, שהם צפופים ממילא, ויש פה סכנה ממשית להדבקה המונית. יכול להיות. סכנה ממשית. מסכים ולכן, איתך. זה בניגוד מפורש לציווי, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. עכשיו, לא רק לנפשותיכם, אלא גרוע מכך, כל ישראל ערבים זה לזה. ולכן לא יכול להיות שישראלים יעשו מעשים שיכולים להתפתח להדבקה המונית. אני אענה לך במשפט אחד, זכותו של הצדיק תגן עליהם ועלינו. היום אחד מהתורה, אחד זכות, אני הולך הביתה. אני בטוח עכשיו שאם תשלח למני אסיאג את ה-20 שעות האחרונות, הוא יהיה מבסוט. מה זה הלחות הזאת שהתגברה פה? תל אביב, תל אביב. לחץ לכם בתל אביב. זה מהמים מאחורה, זה השפעה. טוב, יהיו בחירות או לא יהיו בחירות, שואל יובל טולדנו. הוא אומר, יובל טולדנו מבקש לדבר על הבחירות. אז הבחירות מחר לא יהיה. ברצון. ובכן, כפי שאני אמרתי כאן על השולחן הזה, עשרות פעמים, כתוצאה מהמשבר סביב התקציב, לא נלך לבחירות בכסלף תשפ"א, שזה נובמבר 20 למניין העק ומערלים. ואכן כך היה. אני סבור שאם תהיינה או לא תהיינה בחירות לאחר ה-120 יום שנתנו לנו מרווח, זה תלוי בדבר אחד בלבד. נתניהו הוא בצדק, אין לו שום כוונה לקיים את הסכם הרוטציה. בצדק רב. לא, מה זה, אתה לא עושה רוטציה עם 36 מול 15. זה ברור. אבל ההחלטה אם תהיה או לא תהיינה בחירות, תלויה במצב הכלכלי ובמצב התחלואה. אם המצב הכלכלי ימשיך להיות דומה להיום, ואם מצב התחלואה יהיה פחות או יותר דומה להיום, לא תהיה החלטה על בחירות, גם בעוד 120 ימים. האמת שאתה כאן כל הזמן אמרת, המשוך את זה עד לדקה 100 כן. ולא יהיו בחירות, נכון, לא יהיו, לא נכון. יהיו. כולם עשו דרמות, וגם אני אמנתי שעד לדקה 100 בסופו של דבר כנראה יהיו בחירות, אבל ביבי יודע את התוכניות שלו. ראש הממשלה יודע מה הוא מתכנן קדימה. נכון מאוד, והוא גם יודע היטב, יותר טוב ממני, שלא טוב לו היה ללכת לבחירות
כתוצאה מזה שהתקציב לא היה עובר ולא היו מעריכים את המועד להעברתו, הליכוד יכול היה לשלם על כך מחירים כבדים, כמו שהוא שילם בבחירות למועד ב', כי היה ברור לכל אחד במדינה, וזה היה מתעצם עוד יותר כתוצאה מתעמולה, שמי שהביא לנו את הבחירות האלה זה נתניהו. ולכן נתניהו הוא ולא אחר מנע אותם. מה אתה אומר? על מה? בחירות או בחירות? אמרתי לך שבפוליטיקה של השטייטל אני פחות טוב. יורם אמר שלא יהיו בחירות. בתוכנית האחרונה שכחתי לברר לפני שבוע בדיוק, מישהו כתב לי, יורם אמר שלא יהיו בחירות. נו, אז יורם טעה פעם. ועוד איך כן, אין אדם שלא טועה. בסדר, ועוד איך כן, אבל פה הסיכוי בעניין, בניתוח של הנתונים והסיבות מדוע לא נגיע לבחירות כתוצאה מהתקציב השבוע, פה היה קשה מאוד לטעות, אני יודעתי. טוב, יריב שואל אותנו, מאיכן, יריב מירושלים, מאיכן נפתלי בנט שואב בסקרים, הוא מציין את המנדטים שלו. טוב, קודם כל... מהסקרים. בדיוק, אבל פה אנחנו צריכים להיזכר במשחק המילים היידישאי של מורנו, מנהיגנו ומפקדנו ראש ביתר ז'אבו. שהיה אומר שוב ושוב, סידוע גרויסה הבדל, צווישן שטימונג ואופ שטימונג. יש הבדל, הבדל גדול מאוד בין אווירה, שטימונג, להצבעה, אופ שטימונג. ובזה ימינה, הבית היהודי, כל השמות האלה שמתחלפים מבחירות לבחירות, הם מומחים גדולים. הם תמיד בהתחלה, בסקרים, יוצא מן הכלל. טוב, זה לא הם אומרים, זה הסקרים אומרים. אני אומר, לא. הם תמיד בשקרון חושים מהסקרים בתחילת הדרך ובמפח נפש בסופה, כאשר השטימונג הופך לאופ שטימונג. בכדורגל תמיד אומרים, השחקן החסר, השחקן שביציע, זה שחסר תמיד, כולם אומרים, איפה הוא, שאתה צועק מה יציע, וזה המקרה של נפתלי בנט, ותוסיף לזה גם עוד איזה... מס קטן של 20% של אנשים שכל כך שונאים את ביבי, שאומרים אם הוא יריב של ביבי אז אנחנו נתמוך בו. אתה מבין? אז זה גם זה ככה. זה יפה מאוד. אז זה הספר אומר... שלו, נפתלי, איך, כן, איך יש לנצח באמת, מגפה. בנט, יש לי פתרון נהדר איך לנצח מגפה. תשמע, רגע, בוא נספר. איך לנצח מצלמה. איך לנצח מגפה, כך נתגבר על המשבר ונוביל את ישראל לסגסוג כלכלי. זה של סלע מאיר, אומרים שזה ספר טוב, אז זה בעיסקתי לי. לא, הוצאה נהדרת סלע מאיר. דבר אחד, ברור, נפתלי בנט בכלכלה מבין. למה? כי הוא עשה כסף? כן, קודם כל. בגלל זה? גם, אבל לא גם, אתה שומע אותו מדבר, אתה יודע ש... לא רק זה, אלא... זה אומר שהוא מבין בכלכלה, סליחה. המעורבות שלו והטיפול בקטע שלו במשבר בסיבוב א', היה יוצא מגדר הרגיל. אני לא פוסל, אני לא מזלזל, אני חושב שהוא בסך הכל מהדמויות החיוביות בפוליטיקה הישראלית, ובאותה מידה ואפילו עוד יותר הילד שקד. יחד עם זאת, קולות בפועל אין להם מושג איך להביא, והם 8, 7, 6, זה שלושת מערכות הבחירות האחרונות, 8, 7, 6, זה הסיפור, וכרגע הם 5. טוב, מעניין, 5. הם יקבלו 19... איי, הטיפול הם בקורונה. הם יקבלו 19 מושבים בכנסת, כמו שנתניהו לא יהיה ראש ממשלה אחרי הבחירות הבאות. לעולם לא נדע זאת, אבל תאמין לי שאם היו מחליטים במדינת ישראל... במדינת ישראל, לא, להחליט, לא עושים שום דבר עם הקורונה. כלום, שום דבר. כלום, לא עושים את המשק, כלום. אז במקום 500 שמתים בשפעת בשנה, היו מתים 800 ושלום על ישראל. כל דיינו, המציל, נפש אחת בישראל. עוד פעם התחלת נפש הוא אחת. הוא עבר לפתח כמה ליבה, אבל הוא נשאר תל אביבי. יאללה, כל המציל צקות. וכל שמציל. זה תלת בלאומליך, אף אחד לא יודע איך התחיל ואיך נגמר. אגב, וכולם מדברים, ויורם, בינינו יורם, אני רוצה להגיד לך משהו, סליחה, אני עוזר אומץ להגיד לך משהו. בכל העולם... מתנגדי בהלת הקורונה הם הימנים, וההפך זה השמאלנים. פה זה יתהפך. אתה גם בתוכך יודע שהקורונה זה בלוף. די. תודה רבה, חזרה לפרסומות. תודה רבה. אתה מכיר את השעה. בדיוק. די, בדיוק. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חזרים אליך. שפתל מיד. חברים, כאן אנחנו מהאולפן הפתוח בתל אביב. באו לקחת אותך. יש כאן גלגיליות. כן.
אתה רואה, אומרים שתל אביב, אם זה הכל שמאל, בינתיים 90% מי שעובר. אמרו גלגליות, צעקו כל אחד וזה, אם אני כבר יכול לתאר לך את תל אביב, כי אני עד לפני, אני עכשיו פתח תקווה יגאה, אבל קודם 55 שנה גרתי בתל אביב. זה רחוב הוברמן. זה יורם יגיד לך מה זה רחוב הוברמן, זה הרחוב הראשון בתל אביב שהיו בו מעליות. אמן לי, זה ודובנוב, כמעט, כל הבתים פה עם מעליות. הוברמן ודובנוב היו פעם שתי רחוב, שני רחובות, היוקרה מספר אחד. היוקרה מספר אחד בתל אביב. הכל מדובר על שנות החמישים. על שנות החמישים, וגרו פה, שאני הייתי עושה... אם אני לא טועה, יש פה מבנים לשימור גם. לא, אלה פחות, אבל אני הייתי נוסע בשנות ה-70, הייתי עושה משלוחי פרחים. היו משאירים פה טיפים, כן? אבל מדודים וקטנים ופותחים לך ככה וזה וזה. לא רק מפייניקים, היו פה גם הרבה כאלה שהתעשרו, כן, כן, ופה. כן, זה הרחוב הזה. הם בכוונה פה שיוכלו להיות ליד הבימה וללכת לקונצרטים. זה אנשים עם הרבה תרבות הם היו. תרבותניקים. תרבותניקים. כן, אגב, טוב. דיברנו קודם על הקורונה, ואני כן. חייב שוב... עזוב, יורם, זה היה עזוב. לעשות רגע אחת, כן. רגע אחת, להביא נתון חיובי בקשר לעניין האגום הזה שנקרא קורונה, והוא, אנחנו המדינה היחידה בעולם, מבין כל המדינות שיש בהן 100,000 נדבקים ומעלה, שאחוז המתים מתוך הנדבקים הוא 0.8%. של אחוז אחד. נהדר. אין מספרים כאלה. מצוין. מה שאני אומר תמיד היא לא קטלנית. וזה מלמד על מערכת הבריאות של מדינת ישראל. טוב. יותר מכל. טוב, וכותב לנו כאן יוסי משה, בוא נראה, יוסי משה, מניו יורק, צופה בנו מניו יורק. כן. וכותב, ערב טוב לנו, ומה התכוון גנץ, הוא כותב, שמאיים במלחמת אחים אם יהיו בחירות. כמול בנאום שלו הוא אמר, אז הייתה הזיה לשמוע את מה שהוא אמר. מאז שהשמאל הפסיד את השלטון, ולא לתקופה קצרה, תקופה שנמשכת כמעט ברציפות למעלה מ-40 שנה, אנחנו שומעים כל הזמן איומים במלחמת אזרחים. כל הזמן, וכמובן גנץ, שנה לא לשכוח, הוא הפודל של יזבק, והיה מוכן להקים ממשלה, כלומר יודנרט, תחת פיקודה ושליטתה המלאה. גם הוא הצטרף לחוגי השמאל, שמאיימים עלינו כל הזמן, אם הם לא יגיעו לשלטון, אז תהיה מלחמת אזרחים. לא. הדרך היחידה למנוע מלחמת אזרחים, זה לבחור בגנץ ויזבק. טוב, לא תהיה מלחמת אזרחים. ברוך שלא. לא תהיה מלחמת אזרחים. ברוך שלא. לא תהיה מלחמת אזרחים. לא תהיה פה אף מלחמת אזרחים. מכל מיני סיבות. דרך אגב, בעיקר בגלל שהימין עצמו הוא נגד מלחמת אזרחים היסטורית, הקדוש בגין הוכיח את זאת בשנת 48 באלטלנה. גם בסזון. וגם לפניכן בסזון. עם הפשע הנורא. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו על גנץ. גנץ, בניגוד למה שיורם אומר, הוא איש מוסרי, הוא איש טוב, הוא בסך הכל נפלטה לו איזה קלישאה שלא של איום, אלא של העזרה. הוא כל כך לא מתוחכם שגם הוא מאמין שיכולה להיות פה מלחמת אחים. לא תהיה פה מלחמת אחים. אני רוצה להגיד לך משהו, מחוץ לפייסבוק, מחוץ לרשתות החברתיות. אנחנו בסך הכל עם שמאוחד. אתן לך דוגמה הכי טובה. יורם שפטל. יראה עכשיו את אביגדור פלדמן במזנון, יחייך איתו, יצחק אותו. מה אתה רואה את אתם יורים אחד אל השני? בולשיט. אבל בקרב האנשים מהשמאל, לא גנץ, אני קורא בפייסבוק אצלי איומים על מלחמת אחים. רצון להפיכה צבאית. הם מנסים לייצר אווירה. רצון להפיכה צבאית, ואני יודע שחלק מהם, אם היו יכולים, גם היו עושים את זה. אני אגיד עוד פעם, בפעם האלף, השמאל בעולם ובכלל גם בארץ יותר מסוכן לביטחון ולחופש הפרט ולזכויות האזרח הרבה יותר מהימין. אפרופו הפיכה צבאית, אני זוכר היטב כשהיה אותו לילה שהיה נדמה שיש הפיכה צבאית בטורקיה, שמדיחה את ארדואן. כן. כל הרשתות היו מלאות בשמאלנים, הגיע הזמן שזה יהיה גם אצלנו. כן. הגיע הזמן שזה יהיה גם אצלנו. כן. הפיכה צבאית. הפיכה צבאית, ומתגעגעים בכדי לסלק את נתניהו מהשלטון, אם זה תלוי בהם, אין שום בעיה עם הפיכה צבאית. כן. כותב לי תומר הגרמני כניגון, זה הכינוי שלו, הגרמני, כל השמאלנים של תל אביב עושים שיעור יוגה בבלפור, בגלל זה אתם לא רואים הרבה שמאלנים בשידור לידכם. זה מה שיש. זה כל מה שיש. והבת של איגור פקנייב מתחתנת.
אני יכול להזמין את הציבור? סליחה. קיבלתי הזמנה, איגור, החבר שלי הבוכרי. עבר לפתח תקווה, אבל נשאר. לא, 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 עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו על איגור הבוכרי. למה אתה מרמיץ? אתה רוצה להתחיל גם? נו, בובה של לילה, הדמות שלי ששלום עושה, וככה כל הזמן. עכשיו תראה, איגור פקנייב, כמו אח שלי, בוכרי, דתי, לא דתי, יהודי, מסורתי, מקים סוכה, הולך וזה, והבת שלו אור מתחתנת. מזל טוב, מצוין טוב. כל בית בישראל הוא איזה יופי. חשוב, אבל הוא הזכיר לי. אני רוצה להגיד לך עוד משהו על איגור, משפט אחרון. אתה ויורם שמאלנים לידו. אוקיי. זה בסדר. אוקיי. אבל הוא הזכיר לי חוק השבות. כן. מה שמעלה סמוטריץ', הסיפור החשוב הזה צריך לומר. טוב, תראה. התיקון של חוק השבות בשנת תפשין למד, לפיו, מה שלא היה קודם, גם בן של יהודי וגם נכד של יהודי זכאים לעלות לארץ מכוח חוק השבות, זה תיקון אומלל. הוא בא כתוצאה מפסק הדין בעתירה המפורסמת של שליט, שהתחתן עם שיקסה, ודרש שהילדים שלו יירשמו כיהודים. למה? כי הם מרגישים את עצמם ככה, והוא רוצה ככה, ומי שבתום לב מצהיר שהוא יהודי צריך לקבל את העניין. אז בא תיקון לחוק שמונע את זה, וקובע במפורש שיהודי זה מי שנולד לאם יהודיה, לא לאב יהודי, אבל כדי לרקח את זה, אמרו גם בן של יהודי. מצוין. וגם נכד של יהודי נדע. יוכלו לעלות לארץ. עכשיו, לגבי בן, ניחה. לגבי בן, ניחה. אבל נכד זה הפך לאמצעי להכנסת מספר לא מבוטל של גויים שלא רוצים להיות יהודים, אלא סוג של מאגרי עבודה. באים ממדינות מזרח אירופה, המפגרות מאוד ביחס לישראל, שהיא כלכלה של למעלה $40,000 תלג לנפש, ורוצים להיות כאן, ומנצלים את העובדה שסבא שלהם יהודי, ובינם לבין היהדות אין ולא כלום. אלה כולם כבר הגיעו בשנות ה-90, כמה נשארו עוד כאלה? לא, לא, בשנות ה-90 הגיעו כאלה מעט. אחר כך התחילו להגיע הרבה. הגל הראשון של העלייה משנות ה-90 היה 90% יהודים, אפילו 95%. אחר כך, לאט לאט, אחוז הגויים, כלומר נכדים של יהודי, שבינם בפועל לבין היהדות אין ולא כלום, הלך וגדל. עלו כאלה גם מספיק בשנות ה-90, נו. נכד של יהודי רוצה לעלות ארצה, בסדר גמור, יועיל להתגייר קודם. טוב, אני אגיד ככה. יועיל להתגייר קודם. אז אני אגיד ככה, עצם העובדה שהם באים לפה, והם יהיו בסופו של דבר סוג של יהודים, ישראלים, וישרתו בצבא, ובמזן הדמוגרפי בינינו לבין הערבים, אם מדברים על זה, אז הם ייתו לצד שלנו, זה בטוח, הם גם הוכיחו את זה. הרי בעלייה הרוסית שאלו מיליון איש. מה זה קשור אבל? בעלייה הרוסית שאלו מיליון איש. יהודים או לא יהודים? מה זה קשור? אם אתה בא איתי, הם ערבים מתחתנים. אז אני כמה שהתקרבתי, אתה יכול להתבלבל, להתחתן עם מישהו שאתה חושב שהוא יהודי, אני אומר משהו כזה, זה יתרום למדינה, זה הכל. איזה יתרום? זה תרום אולי ליברמן שרוצה את הסיפור הזה. תמיר וקרינה אלון כותבים כאן תיקון חוק השבות עכשיו, סמוטריץ' ישר כוח. העניין של נכד של יהודי שיש לו זכות לעלות לארץ, צריך לבטל את זה חד משמעית. יהיה קטע גדול, אבל כי לפי דעתי השמאלנים אמורים לתמוך בזה. כי הרי הם טוענים, הרי כל הזמן, מה טוענים השמאלנים כל הזמן? שחוק השבות הוא חוק גזעני, חלק מהם אומרים שצריכים לבטל אותו. אז אם אנחנו מצמצמים את חוק השבות, לפי דעתי תהיה פה קואליות, תהיה פה, אולי יכולה להיות פה קואליציה בין סמוטריץ', שפטל וזנדברג. אבל היא תגיד לא, היא תגיד בסדר. מה היא תגיד? איך היא תצא מזה? אני אגיד לך מה היא תגיד. זנדברג רוצה שיבואו הנה משהו יותר גוי. כן, אבל אז למעשה. וגם ליברמן. זנדברג רוצה, וגם ליברמן. כותבת אביבית משולר, זה לא טוב לליברמן, כי הוא רוצה קולות מגויים. נכון, נכון. הוא גם כתב את זה, חוק כזה, חוק כזה. אבל אתם נועלים את האורווה אחרי שהסוסות ברחו. לא, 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 לא. אף אחד לא מדבר... ושלא יגידו לך בשמאל, מה אתה אומר על זה? אף אחד לא מדבר חלילה לגרש את מי שכבר פה. כן. מדובר על סגירת הדלת למי שעדיין לא נכנס. ואם הוא לא רוצה להתגייר כי זו מדינה יהודית? לא רוצה, אל תבוא. נכון. מה שאתם לחפש פה אם הם לא באים למדינה יהודית? עוד חיילים לגולני. לא, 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 עזוב. בגולני אין מחסור בחיילים. הוא הרי חייב לה בשביל הצבע. היום הוא בא על ורוד, וזה לא... זה בחצי של האדום. הוא בשביל הצבע מנסה לעשות קצת... ממש, מקודם שהייתי בעד האומן, מה אמרת? אבל בתוך תוכו הוא יודע, הוא יודע. אתה יכול להדליק את המסגן? כן.
תודה רבה. כן, אתה רוצה צפיפות, תלך, תדליק לך בהולנד, תחיה איתם. סייאללה. מה רע? מי יקבל אותי בהולנד? מי יקבל אותך? כן, לא יודע. אגב, ההצעה הזאת, לצערי הרב, אני לא רואה שההצעה הזאת עוברת ומתקבלת. למה? למה? משום עוד ש... עוד פעם תרגיל פוליטי. כי הציונות היא תנועה לאומית ולא יהודית. משום שמאחר וזה בא מהכיוון של המחנה הלאומי. אז כמה אפשר לסלוח לליכוד על כל הדברים האלה שכל הצעה הם מפילים, כי זה בא מסמוטריץ'? שיעלו הם. למה הם לא מעלים את ההצעות האלה? לא, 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 אני לא מדבר על זה. אתה לא צריך פה הרי רוב של 61, נכון? אתה צריך רוב... ברור, זה חוק רגיל. כן. זה חוק רגיל, אין ספק. חוק השבות הוא לא חוק יסוד. אגב, הזכות ליהודי לעלות לארץ ישראל היום היא זכות חוקתית, כי היא בתוך חוק יסוד ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי. שמה מדובר, שמה למעשה שדרגו את חוק השבות והפכו אותו לחוקתי. אבל חוק השבות בפני עצמו, בנפרד מחוק יסוד מדינת ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי, הוא חוק רגיל, ובהחלט ניתן לבטל סעיף שלו ברוב רגיל של חברי הכנסת שמשתתפים בהצבעה. טוב, שנייה לפני ההפסקה רק נספר לכם שראש הממשלה בנימין נתניהו מצייץ כעת, ידיעה שכבר הוצאנו לפני זמן קצר, אבל כרגע אומר את זה עם סרטון וידאו, הנחיתי את ראש המטה לביטחון לאומי מאיר בן שבת, לצאת בראש משלחת ישראלית מקצועית לשיחות בייחוד עם האמירויות בשבוע הבא. המשלחת הזאת תפעל יחד עם צוות אמריקני ועם צוות מקביל של איחוד האמירויות לקדם את השלום והנורמליזציה בין ישראל לאיחוד האמירויות. אחרי הפסקה... זה קלטה לוקשן, יטריות קרות. מה עם השלום עם סעודיה שהבטחתם? שלום עם סעודיה, אני רוצה. מי זה הבטחתם? הבטחתם. מי זה בדיוק הבטחתם? הבטחתם, יורם. לא, נתניה. אני רוצה סתם, אני צוחק, אני רוצה שלום. הדבר, מה שהבטחנו, זה הפסקה אחרי הציוץ הזה, ואנחנו נצא להפסקה, ומיד נחזור ונדבר על ההבטחות האלה. מיד, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, 10:31, כאן בתל אביב. זה לא שונה משאר הארץ. כולם חושבים שתל אביב הכל שונה, שעה היא אותה שעה. היום רק בניגוד לפעמים קודמות, מרגישים את הלחות. לחות, לחות, כן. בכלל חם, מזג האוויר... לא בלתי נסבל לחלוטין, אבל מרגישים ככה. איגור פקנייב שאל אותי, מה אתה מזיע כל כך? אמרתי לו, אני מתרגש, לא רק מהחתונה של הבת שלך, גם מזה שאני יושב ליד שפטל ובועז גולן. אבל עכשיו ברצינות, עזוב, זה לא שכונה, זה באמת, אני אומר לך, איגור פקנה ויש לו 5 ילדים. כבר הייתי בחמש בת מצוות. תפסיק עם האיגור הזה, מספיק. שנייה רגע, אבל עזוב, הייתי בבריתות, כן, הייתי, עכשיו כולם התחתנו. כנראה זה במקום הצ'ק. עכשיו אני, לא, אתה לא מבין, זה לא במקום הצ'ק. אמרתי לו, כך עכשיו, כך 10,000 שקל, פתור אותי מכל המתנות לאירועים שלך, הוא לא הסכים. טוב. מה? אתה רוצה להזכיר עוד פעם את השם? קצת פאוזה. טוב, בוא נחזור לציוץ של ראש הממשלה בנימין נתניהו, משלחת שיוצאת. שיחות בייחוד האמירויות, הקשר שם מתחזק ומתחזק והולך לקראת עבודה משותפת. מה שחשוב לא פחות, שברור לחלוטין, והאמריקאים מדברים על זה מפורשות, והם מנהלים את המגעים, שזו הסנונית הראשונה שמבשרת עוד הסכמים מהסוג הזה, לפחות עם עוד 2-3 מדינות ערביות נוספות. וזה משנה לחלוטין את המצב הפוליטי במזרח התיכון. וזה גם מוכיח שוב בפעם המי יודע כמה, שכל תפיסות היסוד, גם אם אפשר לומר זאת, האסטרטגיות וגם הטקטיות של השמאל, הן מוטעות לחלוטין. כמה פעמים לימד אותנו השמאל, שלעולם שום מדינה ערבית לא תעשה איתנו שום הסכם שלום, אלא אם כן קודם ניתן להקים מדינה נאצו-פלשטינית בליבת ארץ ישראל, לרבות בהר הבית. והנה זה קורה לנגד עינינו, וודאית, ודאית, זה לא המדינה הראשונה והאחרונה, אלא הראשונה בלבד. זהו, כן. זאת התקווה, ואני חייב להגיד משהו, שני דברים אני אגיד, ככה זה תיקון היסטורי. אני באמת כל כך רוצה שיהיה שלום עם עוד איזה 3-4 מדינות ערביות, ואני מודה שאני רוצה שיהיה שלום משתי סיבות. הסיבה העיקרית כמובן שזה מצוין, אבל הסיבה השנייה שהיא לא פחות... שזה מקצר את הטיסה לתאילנד מבחינתך. לא, גם זה, ושהיא לא פחות מהנה,
זה האצבע בעין, זה חשיפת הצביעות של המחנה השני, שיראה שאין בידוד מדיני ונתניהו עושה שלום, ותודה רגע לצופה, באמת אני אומר כי תיקון היסטורי זה דבר נכון. תודה לצופה הנחמד דוד חנצ'ינסקי, שמתקן אותי, אבל זה לא מה שהתכוונתי, שאני אמרתי שבאוברמן ודובנוב היו המעליות הראשונות בתל אביב, הכוונה שזה היו הבניינים הראשונים שנבנו בהם מעליות כקבע. והוא כותב לי, אבל בשנות ה-30, איפה הייתה המעלית הראשונה בתל אביב, יורם? אני חושב ברחוב הרצל בפסה שם. אז לא, הוא כותב במלצ'ט פינת מונטיפיורי, הייתה המעלית ראשונה והיא הייתה שקופה בשנות ה-30. יפה. אולי הראשונה במזרח התיכון, אבל בטח מה שאתה אומר אולי הייתה השנייה, ואולי חנצ'ינסקי טועה, אני לא... יפה מאוד, בדיוק. בקיצור... טוב, מדברים על סודן, הבא בתור... דרך אגב, אם יעשו, שנייה. לא יאמן, בוא נדבר לפני 15 שנים. אני חייב להגיד לך... מי שהיה אומר את זה, הייתי חושב שהוא לא נורמלי. אני חייב להגיד לך משהו, אם יהיה שלום עם סודן, אז זה תהיה הפעם הראשונה שהשמאלנים ישנאו סודנים. תשמע, אני רוצה לגבי... לא, זה היה טוב. הערכה שלי שיכולה להיות מוטעת. הערכה שלי שהבאות בתור זה בחרן ואומן. אומן. אלה הם המדינות הבאות. סודן, אני בשום אופן לא מוריד אותה מסדר היום, אבל היא תהיה רק אחרי שתי המדינות הללו. עכשיו, ראש ממשלת מרוקו אומר, אנחנו לא נעשה שום הסכם שלום עם ישראל. מויכל טויבס, הסכם שלום עם מרוקו לא נותן למדינת ישראל כלום. לעומת זאת, עם המפרציות, זה פתח בוודאי. לעסקאות כלכליות אסטרונומיות, שיכולות להקפיץ תוך כמה שנים ספורות את התלק שלנו ל-$70,000 לנפש. ל-$70,000 לנפש. גם בגלל מסחר, גם בגלל תעבורה, גם בגלל הכל. עזוב, כן. כך למשל בניית מתקן התפלה בסדר גודל של $1 מיליארד, ובעקבותיו לבנות עוד 8 כאלה. רק כמשל קטנצ'י, כדוגמה שולית, למה שיכול להיות כתוצאה מהעניין הזה. אם אני בכלל אומר שאנחנו עם מדינות ערב שמסביבנו לא צריכים בכלל לשאוף לשלום, הסכם אי-לוחמה. זה מספיק לי. הסכם אי-לוחמה. עם מי אנחנו כן צריכים לשאוף לשלום? עם אותן מדינות ערב שיכולה לצמוח לנו ותצמח לנו באופן ודאי תועלת כלכלית אדירה. לא רק לנו, גם להם. גם להם צריך להיות דוד צדדי. כן? כתוצאה מהשלום הזה. ולכן השלום עם המפרציות הוא מבורך. לא יהיה שלום עם מרוקו, מויכל טויבס. מויכל טויבס זה מוכל טובות. מוכל טובות, okay. טוב, זה הבנתי כבר. תשמעו, אני רוצה לספר לכם, היום חשפנו ב-04-04, חשפנו. פרסמנו כתובת שרוססה בחיפה, בכניסה לבית כנסת עדת ישורון, ברחוב מסדה בעיר. זה אזור שצריך לומר את האמת גרים בו לא מעט שמאלנים בקטע הזה של האזור, אבל זה לא מייחס לשם, אבל זה בוודאות אנרכיסטים. איפה בחיפה? כתובת שכתבו שם. איפה בחיפה גרים השמאלנים? איפה זה? בכל מקום. חיפה אדומה. בדיוק, בכל מקום. לא, אבל יש... אבל איפה זה קרה? באיזה אזור? באיפה? זה הדר, אבל אזור יותר... כן, אתה מכיר שם את האזור הזה, לא משנה, זה גם לא העניין, אבל העניין הוא שריססו שם כתובת ניצו, לא ניסו, ניצו. גואטה שווה טרוריסט. לפני שבוע מחקו שם כתובת אחרת, לפרק את המדינה. וזה אנרכיסטים שעושים מה שהם רוצים, ודווקא בבית כנסת, וממש לפני התוכנית קצין ששוחחתי איתו בגזרה הצפונית של המשטרה, אומר שבודקים מצלמות, לא יעברו לזה לסדר היום, זה הסתה נגד שוטרים וכו'. ואני חייב לומר לזכות השוטרים שבחיפה, כשהיו כתובות, הם טיפלו גם בכתובות אחרות, לא רק של שוטרים. אני מניח שאפשר להגיע לאנשים לא רק על פי מצלמות, אבל מאיפה הסינה הזאת? מאיפה הסינה הזאת באה? מאיפה? תראה, זה לא סינה לנתניהו. תראה. זה משהו... שוטר טרור, אני אחכה לתורי, אני... במשך ההיסטוריה של העם היהודי, מיליוני יהודים מסרו נפשם על קידוש השם כדי לשמור על עם ישראל ועל הייחוד שלו. לעומת זאת, בו זמנית, תמיד, אבל תמיד, עוד בתקופת בית שני, עוד בתקופת בית ראשון, היו אנשים שעסקו בבגידה נפשית. בעמם, בארצם ומולדתם, וזה התחזק מאוד, וזה טבעי ומובן בשנות הגלות. הרבה פעמים, כאשר מיעוט נרדף,
וכאשר מייחסים לו עלילות ושקרים וכיוצא באלה, חלק קטן מאותו מיעוט מתחיל לחשוב, אולי באמת סותקים אלה שרודפים אותנו, אולי אנחנו באמת כאלה כמו שהאנטישמים ושונאי ישראל אומרים שאנחנו. זה הסיפור. עכשיו אני אגיד לך שני דברים. תקשיב, אני חיכיתי לקטע הזה על הגרפיטי. קודם כל על הגרפיטי אני אגיד לך משהו אחד, אתם זוכרים את זה שאנחנו תמיד אומרים, מה מזדעזעים באיזה גרפיטי של תג מחיר? אותו דבר אני אומר, מה מזדעזעים? אני רוצה להגיד לך משהו, אני לא מתרגש מגרפיטים. הפעם היחידה, אתה לא מתרגש, אנחנו כולם מתרגשים. הפעם היחידה שהתרגשתי מגרפיטים, זה היה שאני הייתי בן 15, באתי לבית לוינסון, הוא יגיד, לבית ספר לפעילי הסתדרות, בית לוינסון, הוא יגיד לך, זה מוסד של ההסתדרות ממול הבית שלי, וכתבתי כאן, זה לא רוסיה. אחרי זה הלכתי לבית ספר שבו למדתי, ורשמתי כללות על המנהלת. אני לא מתרגש מגרפיטי. יש התיישנות, אני יכול להגיד לך את זה. אבי כהן, הכתב הפלילי של ישראל היום, מסמס לנו עכשיו שהוא מעריץ את התוכנית, שזה תוכנית נהדרת, שהוא לא מפסיק לצפות בה, וישר כוח לשניכם. מי? אבי כהן, הכתב הפלילי של ישראל. אני בכלל חשבתי שלהעביר אותך בחצי השני במקום שבת לצד הזה, שתן לי מכות פה, זה עושה לי טוב, אבל הצד הזה מקופח. לא, זה אני מהישראלים הנוגעים האלה. אתה יודע, אני לא יודע. רגע, שנייה, זה כל כך, זה מפריע לך? לא, אני לא מפריע לי, מותק. אבל תשים לב איזה מאומה סביב מה שאתה קורא גרפיטי במקום סיסמאות או כתובות על הקיר. תשים לב איזה מאומה תקשורתית קורית, ואיזה דיווח, כאשר אותו דבר עושים באיזשהו כפר ערבי ביהודה ושומרון. בסדר, אז אותו דבר זה הפוך. אז זה הופך להיות. אז אני לא מתרגש לשניהם. אז זה הופך להיות, איך קוראים לזה? פשע שנאה. פשע שנאה. אז זה הופך להיות פשע שנאה. זה היחידה המרכזית, המיוחדת, חוקרת את זה. אני לא מתרגש מגרפיטי מכל כיוון. הלוואי הכל יראה גרפיטי, שזה כל הבעיה. דרך אגב, שכחתי איך קוראים לזה בעברית, כבר אני אגיד לכם. טוב, בסדר, זה העניין הזה, כאן מייחסים את זה לשמאל. כתוביות קיר. אלי יובל כותב 2000 שנה, שמרנו על מסורת ישראל בגלות, קל וחומר נשמור בארץ ישראל. תשמעו, יש היום, תסכימו איתי שהשמאל היום, כשמגדירים אותו זה כבר משהו אחר. למה אני אומר שהשמאל לא יכול להיות לשלטון ולא יקבל יותר את החרדים אליו? כי השמאל נכנס לעצמו גם את השנאה הזאת, וגם את הפגיעה בדת ובמסורת, מה שפעם לא היה. הכל נכון, הכל נכון. תראה, היום אומרים הברית ההיסטורית בין הליכוד, בין הימין, לציונות הדתית. אבל לפני 77, כשהיו אומרים הברית ההיסטורית, היו מתכוונים לברית בין מפאי לציונות הדתית. וזה התהפך לחלוטין במהפך. זה עשה את המהפך. מי שנתן לבגין את השלטון במהפך הקדוש, זה 12 המושבים שהמבדל קיבלה אז, 4 מושבים שקיבלה אגודה, ומושב אחד שקיבלו פועלי אגודה עם חבר הכנסת ורדיגר. זה נתן את ה-62 של המהפך. אבל, אין ספק, השמאל הציוני של פעם, שגם הוא היה מלא חטאים כרימון, אבל אי אפשר היה לקחת ממנו את הציוניות שלו, השמאל הציוני הזה הפך לשמאל קיצוני, פוסט יהודי ופוסט ציוני. ולכן הוא התכווץ לכדי 6 מושבים בכנסת בבחירות האחרונות. זה מה שרציתי להגיד, אני מכיר. מ-63 לפני 50 שנה. אני מכיר בזכות מי שרוצה לחשוב מה שהוא רוצה, מכיר בזכותו של מי שרוצה לשנוא את מי שרוצה, אבל זה מה שרציתי להגיד להצטרפות של יורם, שזה למעשה הטעות שלהם. מכיוון שאנשים לא מבינים, אנשים בסך הכל מצביעי הליכוד הם אוהבי יהדות, גם אם הם לא דתיים, אתה מבין? והם לא אוהבים את השנאה ואת הבוז לזה. ואני רוצה לקשור את זה בבת אחת, ואל תכעס עליי, כי זה מין תוכנית באווירה תל אביבית כזאת יפה, נכון? עליך לא כועסק, יודעים שאתה לא אומר ברצינות. אתה יודע, זה מחזיר אותנו לשמירה על צביון יהודי. אתה יודע עם מי אורפה קנייב מתחתנת? עם אליה ברנס, הבת של רפאל ברנס, ממלא מקום ראש עיריית בת ים לשעבר, יושב ראש שס, אחד שנלחם כארי על יהדותה של בת ים. נכון, זה רלוונטי עכשיו? אבל לא צריך להילחם כארי. היא מתחתנת עם הבת של איגור. מה הקשר? לא, זה קשר, כי דיברנו על שמירה של צביון של יהדות. ואני רוצה לזה, אלו החברים שלי, אתה מבין? ואם אנחנו מדברים על שמירה, על צביון היהדות, אז אחד הבדיחות של השבוע, זה האמירה הפומפוזית, המטופשת, האווילית, של ראש העיר הזה, אדון חולדאי, שאמר, אם היו מחליטים ללכת לבחירות השבוע,
אני הייתי קופץ לזירה הארצית. כולנו ממש שנים מחכים לרגע שהוא יועיל בטובו לבוא להציל אותנו בזירה הארצית. טוב. השמאלן הקיצוני הזה שהציע למחנץ לוותר על המילה ציוני. אורית, והיא לא מתאימה. אורית מועלם ביקשה לדעת מה קורה עם הסיפור עם המשטרה, עם הפנייה שלך. אנחנו נעשה את זה ישר אחרי ברצון. ההפסקה האחרונה. מיד אנחנו חוזרים כאן לתל אביב ולשאלות שלכם. מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, אנחנו כאן בתל אביב, שפטל שאל, שאלו קודם אותך לגבי, מי זאת הייתה מועלם, אורית מועלם, לגבי הפנייה שלך למשטרה, איכן זה עומד, האם בכלל מתעסקים בזה, לא התעסקו בזה? ובכן, האם, אני מניח שמדובר... ספר קודם כל מה הפנייה, למי שלא יודע. אני מניח שמדובר בפנייה חוזרת למפקד משטרת ירושלים. נכון. ובכן, ככה. אני, לפני שהגשתי את העתירה הראשונה בעניין ההפגנות, שדרשה לחזור למתווה שבית המשפט העליון עצמו קבע, כמתווה כאשר היה מדובר בהפגנות, כשרבין ישב בבלפור. אז בית המשפט העליון קבע 500 איש, חד פעמי, רמקול אחד, משבע וחצי עד תשע בערב. לא פניתי למשטרה בדרישה שיחזרו למתווה הזה. מדוע? כי כשהגשתי את העתירה, כבר הייתה תגובה של המשטרה לעתירה שהגישו השכנים, שהמשטרה שם אמרה, לא, לא, המתווה שכרגע קורה, הוא מתווה בסדר גמור, ואנחנו עומדים מאחוריו. אבל בגץ עד כמוצא שלל רב, ובין השאר, בגלל היעדר הפנייה הזאת, הקודמת, דחה את העתירה. מה שעשיתי... פניתי ביום חמישי שעבר למפקד משטרת ירושלים בדרישה להתיר קיום הפגנות אך ורק על פי המתווה שנקבע כאשר רבין ישב בבלפור, וקיבלתי תשובה אתמול, לא ולא, בדיוק אותה תשובה. קיבלת תשובה, אוקיי, כן, כן, בדיוק זה אותה חדש. תשובה שקיבלו השכנים, קיבלתי אני, ואני בתחילת שבוע הבא עומד להגיש מחדש את העתירה. וזה יהיה אותו דבר כל הזמן? אנחנו נראה. כלומר, עכשיו בגץ לא יוכל לדחות אותה... הזכרת לי, עתירה, משהו חשוב. לפני שצדוק מחזיר אותנו לפעניין ליברמן, הוא כותב לנו, לפני שנחזור לשאלה, כשאלה שלו היא מעניינת על מה שהוא כתב היום ליברמן בנושא של הכספים ובזבוזים וכו' וכו'. היום חזר לבגץ הנושא של בית המחבל. כן. הערכה שלכם, איכן זו עומד. הייתה כאן כנרת ברש, איתי לפני כמה ימים... עם אביו של עמית עם ברוך. עוד לא חזר, הוא קשה בקשה לדיון כן, נוסף. כן, כן, כן. הערכה, האם התקבל לדיון נוסף? זאת השאלה הראשונה, והשנייה, מה יהיה אחרי? אני מניח שהבקשה לדיון נוסף תתקבל במובן הזה שיתקיים דיון נוסף. התוצאה תלויה בהרכב השופטים. כמו שאם בעתירה הזאת הרכב השופטים היה, למשל, השופט מינץ... אז מה, יעשו את זה למזוז וילכו לו על הראש? לא, לא. כמה יהיו בדיוק, רגע? תראה, חייבים להיות שבעה. שבעה מינימום. מינימום שבעה. מינימום. ודרך אגב, לא, מאחר וזה שתיים אחד, יכול להיות שיוסיפו רק שניים. כי מספיק השניים האלה כדי להפוך את התוצאה. אם יוסיפו רק שניים? אני אומר, עכשיו, אבל תלוי איזה שניים יוסיפו. בוודאי. אבל זה המחשב קובע, המחשב קובע. המחשב לא קובע כלום. ברור, אני הייתי סרקסטי. המחשב לא קובע כלום. נשיאה בית המשפט העליון קובעת הכל, ותלוי איזה הרכב היא תקבע. אם היא תקבע הרכב של, למשל, היא תכניס את השופטת בורון, למשל, שהיא, דרך אגב, הסמל, השמאלי הכי קיצוני בבית המשפט לטעמי, ואת השופט יצחק עמית. כן. פוגלמן כבר היה, נכון? מי נתן? כן, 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 פוגלמן ישב שם כבר. אז לכן, אם זה יהיה הרכב, ברור... לא, לא, קרה ומזוז. קרה ומזוז. היא תוסיף את פוגלמן למשל, הנה, לדוגמה, כן. בקיצור, אם יוסיפו שופטים שברור לגמרי שהם נושאים את סדר היום השמאלני, הפוסט-ציוני בבית המשפט העליון, ברור שהדיון נוסף יביא גם כן לתחיית הריסת הבית. ולעומת זאת, אם יצרפו שני שופטים כמו השופט מינץ למשל,
אז ברור לגמרי שהתוצאה תתהפך. נכון. אני כבר איבדתי דעתי בנושא. אני חושב שערס בתי מחבלים, לפי דעתי, יכול, תודה רבה, צועקים פה חבר'ה נחמדים, כל הכבוד, תודה רבה. אז אני חושב עדיין שהריסת בתי מחבלים, לפי דעתי, יש מחקרים לכאן ולכאן, יכולה לגרום להסלמה, בטח לא במקרה הזה, עזוב, וקשה לי לדבר עם המקרים האלה שלא יחלו. צריך להעיף אותם קיבינים, עד מפה, גם להרוס את הבית זה בשביל הכיף. להעיף אותם, אותם ואת המשפחה שלהם מארץ. בית המשפט העליון לא צריך להתערב בזה, בטח לא ככה, בית המשפט העליון לא צריך להתערב בנושאים צבאיים, בית המשפט העליון צריך לתת לממשלה להילחם בטרור כראות דרכה ולא כראות דרכי, זה הכל, נקודה סוף. כן, אבל מעבר לזה צריך גם להגיד את הדבר הבא, בית המשפט העליון כבר סרס לחלוטין את תקנה 119. ודאי. על פי תקנה 119, די בהנפת דגל של אשף כדי להצדיק את הריסת הבניין כולו. נו. שחור גבי לבן. בסדר. עכשיו, בית המשפט העליון אומר, רק במקרים של רצח ורק בכאלה בלבד, אנחנו נאפשר הריסת בית. זה הוצאת 95% מהתקנה הזאת אל מחוץ לתחום. וזוהי התערבות בלתי נסבלת, זה למעשה פסילת התקנה, כאשר גם על פי חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, הסמכות של בית המשפט לפסול חוקים, כפי שבית המשפט העליון מפרש אותה, היא מחקיקת החוק קדימה, ולא מחקיקת החוק אחורה. ותקנה 119 חוקקה על ידי המנדט הבריטי בשנת תש"ד. אני לא רוצה לחיות במקום שבו על הנפת דגלי אשף הורסים בניינים, אבל אני רוצה להגיד לך עוד משהו, שאם זה היה ככה, היית צריך גם להרוס גם כמה בניינים בתל אביב. אני לא נכנס כרגע. אני יודע, אתה. אני יודע. זה לא קשור מי שמניף. אני יודע. זה הדגל הטרור הזה. החוק קובע שרשאי, יורם, תקן אותי אם אני טועה. רשאי, לא חייב. רשאי, רשאי. לא אמרתי חייב. חייב. אמרתי שהחוק מאפשר. אבל בואו תסכימו איתי. החוק מאפשר להרוס בניין ששמו עליו דגל אשף. למה? כי זה תמיכה בטרור. תסכימו איתי שאם מערכת הביטחון הייתה פועלת בכפרים של המחבלים, ובאירועים כאלה, כפי שהיא פעלה לאבדיל בישיבה ביצהר, שהשתלטה עליה תוך דקה, מבחינה ביטחונית מסוכן, מבחינה ביטחונית באים ועושים את הבית של המחבל, ולא צריך לא בגץ ולא בטיח. החלטה צבאית, נקודה. זה רבין אמר, בלי בגץ ובלי בצלם, זה רבין. כן, רבין גם אמר לשבור להם ידיים ורגליים. אני הייתי, אגב, בשיחה הזאת. היית בשיחה הזאת? כן. אני אספר קצת. כן, היינו בעזה. הייתם בעזה, אספר, הנה. המחת היה אפי פיין, היום אפי איתן. אחלה. תותח, תותח. ברור, איש שנעשה לו. כן. עוול גדול, עוול גדול מאוד, איש יקר. אני נובמבר 7, 87, ואוגוסט 87, שהם היו המחזור לפנינו. אנחנו האינטיפאדה הראשונה למעשה, כשהיינו שם. איפה זה היה? דוד סבר, גבעתי. איפה? אני לא זוכר שבל בורג', אני לא זוכר שבל בורג', ישבנו על גבעה, אני זוכר על גבעה, ואני אומר לך, הוא הגיע... בהליקופטר, אתם זוכרים את החולצאות האלה, אז של הכנסת האלה, או התחלת האלה, התחלת עם הכיסים הגדולים, כן, כן, ככה הוא הגיע, אני זוכר איזה, זוכר. במסוק, במסוק? אם אני לא טועה עליו אוזי או משהו, איזה נשק עליו. באמת? כן, כן. מה אתה אומר? ככה הגיע, ככה היה דיבר, ודיבר לפנינו ואמר, אתם חיילים, אתם, וחיילים שאלו שם שלום, עושים לנו ככה, עושים ככה. אתם צריכים לשבור להם את הידיים ואת הרגליים. וואו. הלכו אוגוסט 7 ועשו את מה שהוא אמר, ונכנסו לכלא. רבין אמר, אני שמעתי, הייתי. נכנסו להם לכלא. ויש שם עוד 300 איש לפחות ששמעו. אתה היית מכניס לכלא מי שלא שובר ידיים ורגליים. מי שמאיים על חייל, של חייל, לא צריך לשבור אותו עדיין את הרגליים, צריך לחסל אותו. טוב. מה, חבר'ה, די עם ההתייפיפות הזאת. הוא היה נחמד לשחק, הוא היה נחמד. כן, הוא היה רציני. לא, איך הוא היה, איך הייתה עבירה? לא, אין לנו, לי לא היה איתו... לא, השאלה אם היה איזה הדרת כבוד, הייתה איזה עירה, או שהוא התנהג יפה, הוא חוש הומור. חוש הומור. מה כבוד, תן לנו להתפרע. חוש הומור, היה לו חוש הומור ליצחק זל, כאילו... אני לא ברמה הזאת של אז, של להגיד לך מה, הייתי חייל. כן, בסדר. הייתי חייל, הייתי שם, אם אני לא טועה, גם כבר ממקף, או מה, לא זוכר, לא, בעצם לא הייתי חייל עוד חפש מההתחלה, התחלת הדרך. אתה קיבלת את ההצעה? ואני... שמת אותה? אני מדבר איתך אחרי התוכנית. אחרי התוכנית נדבר. טוב, צדוק כאן שואל... אתה יכול לדבר גם עכשיו. צדוק כאן שואל... חל ההתיישנות. בוא נגיד שלא היינו פריירים שניסו לפגוע בנו. כן.
ופעלנו על פי ההוראות. בסדר? על פי ההוראות. צדוק שכותב על ליברמן היום שכתב, מבזבזים כסף, משלה בזבזנית, טה-טה-טה-טה-טה. כל הזה עכשיו עם התקציב שלא מאשרים, ולא תקציב דו-שנתי וכו'. מי שהביא אותנו למצב הזה, ומי שאשם במצב הזה, גם בבעיה הכספית, לא יודע שיש בעיה כספית, אבל גם בסיפור הזה של בחירות אחרי בחירות, ועוד ועוד ועוד, והוא גם אשם כבר מעכשיו בבחירות הרביעיות שיהיו, זה אביגדור ליברמן. זה נכון, אבל אשם הרבה יותר ממנו, זה הבג"ץ שפסל את חוק טל, בלי שום סמכות, ואז החל סבב הבחירות הבלתי נגמר. הכל מתחיל בבג"ץ, בדיקטטורה של בג"ץ, שנטלה לעצמה ללא סמכות, סמכות לפסול חוקים, ופסילת חוק טל הביאה לזרם הבחירות הנוכחי שטרם מסתיים ככל הנראה. ליברמן גם כן תרם את חלקו, בוא נאמר, בהחלט תרם את חלקו, אבל החוטא הראשי בכל סבבי הבחירות האחרונים זה הדיקטטורה של בג"ץ. אתה אומר תרם נקודה. את חלקו, בסדר, אבל תרם את חלקו עדיין, בהחלט. ליברמן מחזיק בשבי. בשבי, את המנדטים של ציבור שרובו שמה, מצביע ורובם, אנשי ימין. די, אחרי בחירות שלישיות אתה לא יכול להגיד שמי שהצביע בעד ליברמן הוא ימני, כי ימני אחרי הפעמיים הראשונות לא הצביע יותר ליברמן. לא נכון, לא מסכים איתך, לא מסכים איתך. תראה, לא ברור באמת מאיפה באים שבעה מושבים בכנסת שהוא זכה להם בבחירות האחרונות, כי אין ספק שלפחות מחצית מהקולות באו מהציבור של יוצאי ברית המועצות, וזה ציבור שבסיסית הוא ציבור ימני. וחלקו אפילו ימני ולכן חזק. ולכן אני לא מבין בשום פנים ואופן איך הם הצביעו בעד ליברמן, שאמר לפני הבחירות, ואז אני אמרתי בתוכנית, לפני הבחירות הוא אמר, אני מסיר את החרם שלי על מרץ. ואז אני אמרתי כאן בתוכנית הזאת, מי שמסיר את החרם שלו על מרץ, יכול ללכת ליזבק אחרי הבחירות. והוא גם הלך. וזה היה ברור שהוא יכול ללכת, ולכן אני לא מבין איך הוא קיבל לפחות 100,000 קולות, אם לא 150,000 קולות, מהציבור של יוצאי ברית המועצות. לא ברור לי העניין הזה לחלוטין. אגב, באותה משוואה, גם הוא לא הלך עם השמאל, אז גם השמאל אתה יכול להגיד למה חזרו להצביע איתו. לא, לא, עזוב, עזוב. מסינת ביבי, עזוב. לא, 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 סליחה. ליברמן, ליברמן לא גנב קולות מהימין, זה מה שאני אומר. ליברמן, אבל לפני הבחירות אמר... לגנוב אפשר פעם אחת, לא פעם שנייה ופעם שלישית. ליברמן, לפני הבחירות אמר במפורש, הוא מוכן לשבת בממשלה עם מרץ כדי להדיח את נתניהו. ומי שמוכן לשבת עם מרץ, מכאן הדרך ליזבק מאוד קצרה, כי יזבק ומרץ זה תאומים פוליטיים. תאומים פוליטיים. טוב. זה הרגע שאני מצטער שאין פה מצלמת כתף. שאני ושמה... תראה איזה כלב חמוד. כן, בדיוק, אני מתשתנו חולשה. הלוואי שיבוא. חולשה, חולשה, חולשה. זהו, עד כאן חברים. עד כאן, למי מזל טוב? למי מזל טוב? מתל אביב שקט. אנחנו צריכים מכאן לעבור למבזק, לחדר החדשות שלנו. יונתן, אליך.